נדורים דף ח"ז, אנחנו מתחילים עם המשנה נדרי אונסין דיברנו בתחילת הפרק ארבעה נדרים התירו חכמים נדרי זירוזין, נדרי הוואי, נדרי שגגות ועכשיו אנחנו מדברים על המקרה הרביעי זה נדרי אונסין ידירו חברו שיאכל אצלו אמר לי אם אתה לא תבוא לאכול אצלי אתה תסור הנאה ממני הוא רצה לבוא לאכול אבל מה? וחלה הוא או שחלה בנו, שזה אונס יותר חלש, או שעקבו נהר, הרי אלו נדרי אונסין, ובאופן כזה הנדר לא נתפס. ספר את הגמרא, ההוא גמרא דעת פיז חבטה בבית דינה. היה איזה אחד שהיה לו ויכוח עם מישהו, והיה לו כל מיני ראיות, כל מיני שטרות, והוא רצה להשלים ראיות. הוא אמר לבית הדין, תנו לי זמן, 30 יום להשלים. אז בית הדין חששו שהוא סתם רוצה למרוח אותם. אז הוא אמר להם ככה, אי לא עתינא עת לתין יומי? ליבטלון הנזכבתי. כל הזכויות שיש לי שהבאתי לכם, כולם יהיו בטלים. בסוף מה קרה? איתניס ולא עתה הוא רצה לבוא, אבל היה לו אונס, הוא לא בא. אמר רבוני בטיל זכבתי. הפסיד. אמר לו רבי אנוסו. ואנוס החמונה פטרה איך אתה יודע דכתיב? ולנערה לא תעשה דבר. למה? כי הייתה אנוסה. החטא מקטוע לשיינה רק לגבי מיטה, אנחנו אומרים אונס בכלים. לא ככה. ואותנן במשנה שלנו לדרי אונסין, ידירוך וראש יאכל אצלו וכלה הוא או שכלה בנו שיקבו הערה, הרי אלו לדרי אונסין. רואים שטענת אונס מתקבלת. אז זה היה ויכוח בין רב אונה לרבה. שאתה אמרה אונה לרבה, מה ישנה מאוד אתנן במשנה בגיטין? אדם שחשש, הוא אין לו בנים, והוא חשש שאם הוא ימות, אשתו תזדקק לאיבום ותתעכב הרבה זמן. אז הוא אומר לה, הרי זה גיטך מעכשיו אם לא באתי מכאן עד י"ב חודש. אם אני תוך שנה לא חוזר, הנה את גרושה. לא תצטרכי בום. בסוף הוא מת בתוך ייבט חודש. והוא לא בא. הרי זה גט. למה זה גט? והרי, והוא, והוא מיינס איתניס. הוא לא יכול היה לבוא. אז במקרה כזה, לא יתקיים התנאי. עמרי זה לא דומה. דיל משיין יתם. יד תמי. דיה ויודע דמית מן לאלתר וגרומה גומר גיטה. כל הסיבה שהוא נתן גט זה כדי שאם הוא לא יחזור, היא לא תיפול ליבום. אדרבה, אם היה יודע שהוא בכלל ימות בתוך השנה, הוא היה נותן את הגט שיחול מיד. זה לא אונס שבגללו הוא רוצה לבטל את הגט. אדרבה. טוב, שוטה אמרה, מה ישנה מיהודה אמר להוא, היה איזה אחד שאמר להם, אי לא עתינה מכאן עת תלת עניומין להבגיתו. הוא נתן גט לאשתו, ואמר, אם אני לא חוזר תוך שלושים יום זה גט. עתה, הוא הגיע, אבל על פס כמברה. היה שם נהר והוא לא היה לו מעבורת לעבור. הוא צעק לו, הוא אמר לו, חזו דעתיים, חזו דעתיים. ואמר שמואל, מה פתאום? לא שמי שמיימתיה. למה לא? ואמי ואומי סניס. אומרת הגמרא, דין מאונסה דמיגליה שייני. ומאברה מגלי אונסה. זאת אומרת, אונס שאמור לקרוא, שהוא רגיל שהוא יקרה, הוא היה צריך לומר אותו מפורש. היה צריך להגיד, אם אני לא מגיע תוך שלושים יום, או... זאת אומרת, אם אני מגיע תוך שלושים יום, הגט בטל. גם אם אני לא מגיע ואני אתקע בגלל המעבורת, זה גם נחשב שהגט בטל. למה הוא לא אמר את זה? זה דבר מצוי. סימן שאף שהוא ויתר על זה. טוב, עכשיו הגמר הוא לרב הונה, שהוא טען שהוא ביטל את הזכויות. למה? מי כדי אסמכתי? ואסמכת לא קניה. אומר כאן הרן, אף אגב שרב הונה בעצמו במסכת ובמציא אומר שאסמכת קניה. קים לילה השס שרבו נחזר בו כמו שרב נחמן שם חזר בו ואסמכתה לא קניה אז מה אם הוא אמר לבטלן זכו זה אסמכתה אומרת הגמרא שאני אחה דמיטפטה, דמיטפסן זה חוטן כי מה שהוא כבר נתן את זה לבית הדין זה לא נקרא אסמכתה מה אמרת ואיך דמיטפסין לאו אסמכתה היא בעותנן מי שפרע מקצת חובו והשליש את שטרו אצל מישהו שישמור, ואמר, אם אין אני נותן לו מכאן עד למד יום את שער החוב, תן לו שטרו כדי שהוא יגבה גם את מה שפרעתי. הגיע הזמן ולא נתן. רבי יוסי אומר ייתן, רבי יהודה אומר לא ייתן. ומה המחלוקת? ואומר אבנחמן אמר רבי ברבו אמר רב. אין הלכה כרבי יוסי אמר אסמכתא קניא. כי זה נקרא אסמכתא. אנחנו לא פוסקים כרבי יוסי. אז מה אתה רואה? שלמרות שהוא נתן את השטר ביד שליש, זה עדיין נחשב אסמכתא. עונה הגמרא שאני אוכל דאמר לבטלן זכותי. הרן אומר, אני קורא את הרן בהתחלה, שום אוכל כל כוח וזכות שיש לו באותם שטרות. וכיוון שזה מחילה, זה לא אסמכתא, כי זה קורה מיד, מיד. מחילה זוכה בחברו מיד. <אנגל> זו שיטה אחת של הרן, הוא אומר בשם הרמב״ם. אבל הוא מביא דעת רש"י, שלפי דעת רש"י זה לא משנה אם זה מחילה או קניין, אלא פשט אחר. כיוון שהוא מודה והוא אמר לי, באטלנזר חבוצה, זה כאילו אומר, אם לא באתי זה הודעה ממני שכל הזכויות האלה שאני מציג לבית הדין הם שקר. אז לכן אין לו במה לגבות. אומרת הגמרא, ואילכת אסמכת קניא, והוא דלא אניס, בקיום התנאי, והוא לקנו מימי קניין ודווקא בבית דין חשוב. ערן אומר, בסיכומו של דבר, למה צריכים בית דין חשוב? כיוון שכשהוא נמצא בבית דין חשוב, גם אם הוא לא אומר שזה חל מעכשיו, כאילו הוא אומר שזה חל מעכשיו, כיוון שבמעמד בית הדין, הוא עושה את זה כאן ועכשיו. אבל גם אם זה לא יהיה בבית דין חשוב, הוא יגיד מעכשיו, זה גם יהיה. עד כאן דף זין.